במציאות הכלכלית של היום, כל מטר מרובע בפרויקט נדל"ן עשוי להשפיע באופן משמעותי על רווחיות ואיכות המוצר. היום אנחנו נתמקד בהיבט מרכזי של כל פרויקט בנייה, תכנון השלד, שממלא תפקיד קריטי להצלחתו. בנושא הזה נמצאת איתנו באולפן מירב בורשטיין, מהנדסת בניין, מנכ"לית ובעלים של בורשטיין מהנדסים. היי מירב. היי נחמה ואלדר. מירב, קודם כל תודה שבאת. אז בואי תספרי לנו קצת, איך תכנון השלד הופך לכלי מרכזי ברווחיות של פרויקט? למעשה שמדברים עם אנשים על תכנון של שלד, דבר ראשון הם חושבים על יציבות ובטיחות. מסכימה בהחלט, הדבר הכי חשוב שיש. אנחנו מסכימים בזה. שנייה אחרי זה שנושמים ואומרים כן, יציבות ובטיחות זה הדבר הכי חשוב שיש, עמידה בתקנים כמובן, אבל גם צריך לדבר על הכלכליות של פרויקט, במיוחד בתקופה שאנחנו בונים היום. ולכן בכל פרויקט בעיניי הדבר הכי חשוב לעשות, אחרי שאנחנו מבטיחים את כל העמידה בתקנים, את כל היציבות, את כל הבטיחות, זה אופטימיזציה של השלד. אז מה זה בעצם אופטימיזציה של השלד? אז בעצם אופטימיזציה של השלד זה לתכנן נכון באמצעות חיסכון ככל האפשר. זה גם לאפשר גמישות אדריכלית, זה גם לאפשר רווחיות יותר ליזם, גם לאפשר לקבלן לבנות יותר יעיל וקל. המשמעות היא חיסכון בחומר. לא לבזבז חומרים מיותרים שאין בהם צורך. איך גמישות אדריכלית באה לביטוי בחיסכון בקונסטרוקציה? כן, אז ברגע שאנחנו מדברים על גמישות אדריכלית, אנחנו מתכוונים לאפשר כמה שיותר שינויים בתוך הדירה, גם לרוכש, לא להגביל אותו בקונסטרוקציה, וגם לאפשר לאדריכל לא להגביל אותו בתכנון האדריכלי. אני יכולה לתת לכם דוגמה על פרויקט של מגדל בתל אביב, שתוך כדי הבנייה שלו, כבר התחלנו לבנות את השלד, התחלנו לצקת, היזם הבין שדירות גדולות של 6 חדרים, הוא לא מצליח לשווק, הוא לא מסוגל. ולכן השיווק אמר, בואו ננסה לעשות בדיקה של לעשות היתר בנייה חדש, לשנות היתר שינויים, שבו נשנה לדירות יותר קטנות. מבחינת העירייה הוא בסדר, אין בעיה. אבל רגע, מה עושים עם זה? כבר התחלנו לבנות. היינו בשלב של רק תכנון השלד, שרק בניית השלד, רק הבטונים. ובגלל שמראש כבר עשינו תכנון שהוא מאוד גמיש מבחינה אדריכלית, סידרנו את העמודים בצורה שלא תפריע לשום דבר עתידי שיקרה. מ-day one חשבנו מה יכול לקרות אם קבלן ירצה משהו, יזם ירצה משהו, או אפילו רוכשי הדירות שירצו לחבר דירות או לשנות משהו. אז איך הנדסת ערך באה לידי ביטוי בתוך הפרויקט? אז בתור התחלה שמקבלים פרויקט, הדבר הראשון שחשוב לעשות, value engineering, הנדסת ערך. להבין מה חשוב בפרויקט, מה הנקודות, העוגנים החשובים ביותר, ואיך לייצר משם את התכנון הכלכלי והטוב ביותר. תוך שמירה על הערכים שדיברנו עליהם, שהם באמת גם להגדיל את הרווחיות, גם לאשר את הגמישות האדריכלית, והכי חשוב, שבונים את זה, שזה יהיה יעיל וקל ללא בזבוז. אז איך מתנהל השיח מול קבלן הביצוע בביצוע פרויקט כזה? אז למעשה כשכל פרויקט מתחיל, במיוחד בתקופה בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות בעיקר, צריך להבין מה המשאבים שעומדים ברשות אותו קבלן. וכיום, בשנתיים האחרונות, הדבר שמאוד מאוד חסר, זה עובדים, זה כוח אדם יעיל, מקצועי, שיודע מה הוא עושה וכבר עבר הכשרה טובה. ואז צריך לבדוק מה המשאבים האחרים שעומדים לאותו קבלן, ופשוט לתפור את התכנון למידותיו של אותו הקבלן. איך את תופרת את התכנון למידותיו של קבלן מבצע מסוים? האמת שאפשר לכל קבלן להתאים את זה, אבל יש ערך הרבה יותר גבוה שמתאימים את זה לחברה שהיא גם יזמית וגם קבלנית, שבעצם היא מבצעת גם וגם. ואז את ההתאמה הזאת עושים מהתכן הראשוני, מהיום הראשון שנכנסים לפרויקט. או בשלב התכנון. בשלב התכנון הראשוני, שרק עולה הרעיון של איך הולך להיראות הפרויקט. חלק החשוב בעיניי הוא באמת לשלב אתכם הרבה לפני שמגיעים לתכנון הקונסטרוקציה עצמו. עוד בשלב החשיבה, מה עומד להיות פה? כדי שתוכלו לצפות. בהחלט, בשלב החשיבה, שעוד אפשר להבין איך אפשר לייצר את כל הערכים. אפשר גם לייעל ולשפר. מירב, תודה רבה שבאת אלינו. למדנו שתכנון שלד מדויק הוא באמת המפתח ליעילות, גמישות ורווחיות בכל פרויקט. תודה רבה לך. תודה רבה.